אייל סגל, אהלן, צהריים טובים לך שמצטרף אלינו. קודם כל אולי יש לך איזה טיפ למשה חוגג, נראה לי שהוא זקוק לזה. נואשות. איך מנהלים קבוצת כדורגל? קטונתי מלייעץ לאחרים, אני עוד בחיתוליי. כמה זמן אתה במנהל נתניה? בסוף יוני זה יהיה 3 שנים. 3 שנים. אבל תראו, אני אומר גם, אתה לא באת, זאת אומרת, זה לא נגיד אתה, אלי טביב כזה, יונקה לשחר שעשרות שנים, באת, וההצלחה שלך הייתה די מיידית בנתניה. זאת אומרת, אתה יודע, נגיד אלונה ברקת שבא להפועל באר שבע, לקח לה 2-3 להתחיל להיכנס לעניינים. מה קורה? קודם כל, אני מחובר למכבי נתניה משחר ילדותי אפילו, לא נעורה. כאוהד. כאוהד. ב10 שנים פלוס האחרונות נאלצתי לסייע כאוהד שלא רצה שהקבוצה תתפרק אחרי ימר. כלכלית אתה נדבר. כלכלית, אבל גם כשאתה מייעץ כלכלית, אז לפעמים שואלים אותך גם שאלות אחרות. ואתה רואה מה טוב, אבל בעיקר מה פחות טוב. ואחד הדברים הראשונים שעשיתי כשהגעתי, למעשה היה הדבר הראשון, נפרדתי מטובי חבריי, והחלטתי להתחיל את הכל מאלף. כשאתה מתחיל מאלף, יש לזה חסרונות, אבל יש לזה גם יתרון. ובנינו את הכל מההתחלה. זאת אומרת, למעט גבי ושמחה בובלי, שהם הלב הפועם. הם הלב הפועם, ועדי גופדה, אותו מנהל קבוצה מיתולוגי, באמת... אז זה מה שאתה מציע לחוגג למשל? אני אמרתי, אני קטונתי, אבל וחוץ מזה הוא כבר נמצא שם, ובסופו של דבר ביתר ירושלים לא הגיע לפירוק. אני, לי הייתה פריבילגיה, הקבוצה הייתה בפירוק, בליגה השנייה, יש לזה יתרונות. תגיד, מחזור שלישי, העונה, היית מקום אחרון. זה נראתה כמו איזו תחילתה של קטסטרופה, והנה אתה יושב כאן עכשיו, מקום שני, גמר גביע אולי. חצי גמר. אז אני אחדש לך, גם במקום רביעי, גם במחזור הרביעי הייתי במקום האחרון, והגרוע ביותר הרגשתי אחרי המחזור השישי. כי במחזור החמישי הייתה לנו איזו התרוממות רוח, ניצחנו 4-1 באשדוד, והייתי בטוח ש... הגענו באמת ל... היו אנרגיות מצוינות, קהל הגיע, קבוצה... ואז חזרנו הביתה, וקיבלנו מראש מבני יהודה, 3-1, ואמרתי, וואו, אשדוד מקריות או בני יהודה מקריות? זה היה לדעתי נקודה שבה עם כל הביטחון בכולם, הייתה לי הרגשה פחות נוחה. אבל האמנתי בדרך של הצוות כולו, כי הצוות האמין בעצמו. וכתבתי השבוע בברכות, סלובו חגג יום הולדת בשבוע שעבר, אז בברכות הזכרתי שבשלב הקריטי הזה, גם סלובו וגם שי אמרו לי, אבל בעיקר סלובו, שזו הקבוצה שהם הכי התחברו ומאוהבים בשחקנים, וזה לא קרה להם דבר כזה מעולם, וכשהם אוהבים שחקנים והם מחוברים אליהם, הם משוכנעים שזה יגיע למקומות טובים. איך אמרת, קרמה? אנחנו כן, שם. כשבונים קבוצה, יש לך איזשהו עקרונות שאתה נשאר איתם, שאתה יכול להגיד לנו מה הם, לאור ההצלחה שיש לך, אם... אז זהו, אז אני חייב, וזה לא בגלל הצטנעות. אני לא ממש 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 אחראי על הבנייה. יש את ההגדרות, יש את הנקודות שאני לא מוכן לסטות מהן, אבל יש פה עבודה מדהימה של מנכ״ל וצוות מקצועי שהוא לא רק השניים שאתם מדברים עליהם. מה, איזה נקודה אבל לא היית סוטה? אני לא משאיל שחקנים. לדוגמה, לא שזו הנקודה הקריטית, אני לא משאיל שחקנים, קשה לי מאוד, כולכם פה, כל אחד מכם, אני משוכנע שהוא עד של איזושהי קבוצה, בטח נדב. מי אני עד נראה לך? מה? מי אני חושב? האמת היא ששברו לי פה את המיתוס עכשיו, אז אני... זהו, אז שברו לי את המיתוס. חבל שאני אכתוב לך משהו בפייסבוק. מה? חבל שאני אכתוב משהו בפייסבוק, אחר כך. לא, ואז עדיין יענה, ואז תיקח את הללי ותעבירו עליי דחקות, בסדר. כולנו אוהדים של קבוצות, ואם יש דבר שהוא קשה, זה לראות שחקן שלך משחק בקבוצה אחרת. לראות את גלאזר מצליח במכבי תל אביב, מצד אחד אני מפרגן. הוא לא שלך, תכלס. אבל אני... הוא כאילו גדל אצלך, עשת הכסף, כשצרפתי אותו... הייתה לך את האופציה. לא הייתה לי את האופציה. נאמר לי מפורשות על ידי המשפחה הלוחמת, פלוס אבי נימני, שהוא הסוכן שלו, שאם הוא יצליח בנתניה, הוא יישאר בנתניה. אחרת לא הייתי מביא אותו. וזה קשה מאוד לראות את זה. דיה סבא, שמחתי מאוד שהוא אף מהר לסין. לראות אותו נגדנו במדים אדומים,
אין קשה מזה. אבל כמה התבאסת למשל שהוא נמכר חודשיים, שלושה אחרי בסכום כזה? שמחתי מאוד. באמת? כן. א', לא תפסת פה... זו עסקה שאני ליוויתי אותה עוד בתקופתי. נכון. וצריכים להבין בביזנס שאתה לוקח הרבה מאוד סיכונים. ובאוגוסט, שהסיני, העסקה הזאת לא בשלה, כי הקבוצה החזיקה עדיין שלושה זרים, ובסין אתה יכול, עד שהם לא נפטרים מזר, והם לא הצליחו, הם ניסו כבר באוגוסט לעשות את העסקה, הבנו שאנחנו צריכים להחזיק אותו לפחות עד מרץ, בסיטואציה הנוכחית, התחלנו את העונה, והיה לו קשה מאוד שכל המעמסה הייתה על הכתפיים שלו, והבנו שטוב לא יצא לנו מזה. אבל צריך לנו משהו אחר טוב, עם כל הכבוד לידי הסבא, יש היום כוכב למכבי בנתניה, קוראים לו בת שיראי. תספר קצת כאילו, זה הצלחה... הצלחה של אורי קופר. כן. אמיתי. אני אנחנו יודעים. אבל אנשים לא... הוא אפילו לא מודע שזה הצלחה שלו. אבל בבית ספר שלו, נכון? בבית ספר שלו... דיברנו על זה עם דראפיץ'. זה אמיתי. אנשים לא... יש בחור... ויש צוות. אבל אם עולים מכבי נתניה צריכים עכשיו לשלוח... ברכות לאורי קופר. יאללה, קופר. אתה לא יודע כמה קבוצות. קופר בת שיראי. אגב, הם צריכים לשלוח לו, ולא רק הם, ברכות, כי הוא שינה את השיח בעיתונות, בכל מה שקשור לכדורגל. סוף, כשיש נגיעה מקצוענית, בכל תחום אגב, זה משפיע על כולנו. חד משמעית. ובמקרה הספציפי הזה יש צוות שעובד. זה הוא איתנו אגב. הוא מרים את השיח, אתה מדרדר אותו. בוא נדבר על בשיריים. בדיוק. יש צוות שעובד ועושה עבודת שטח כשהוא יודע מה הכיוונים של המאמנים. במקרה של בת שיראי זה קטע מדהים, כי הם העבירו מספר שחקנים. בת שיראי לא היה בפרופיל שהמאמנים חיפשו. בכלל, היום בכדורגל הישראלי לא מחפשים בת שיראי. מחפשים כיהודה. מחפשים את המהיר הזה, את ה-11, לא את ה-9. זה התשע של פעם גם. נכון, כזה. נכון, נכון. והוא מצא, הם קלטו אותו, והם אמרו, למרות שזה לא הפרופיל שהצעתם, שביקשתם, תעיפו מבט, מדובר פה בשחקן מאוד מיוחד, כי אמנם הוא, בחיצוניות שלו הוא קצת מגושם, אבל אמיתי, הוא מהיר, והוא טכני, והוא גולר. אז נכון שהשנה האחרונה שלו היא גבוהה, ורק לכן אולי נוכל להביא אותו, בגלל השנה האחרונה גבוהה. זה אנשים, כל פעם בודקים מה שחקן עשה בברצלונה, אבל אם הוא יפקיע בברצלונה, הוא לא יהיה מועמד. צריך החוכמה היא לזהות את ההזדמנות. נכון, נכון. אז רגע, אז מה קורה איתו לגבי עונה הבאה? זאת אומרת, עד כמה אתה משוכנע שהוא נשאר במאת האחוזים? במאת האחוזים? תראו, מאת האחוזים זה, כי אתה יודע, הכל יכול לקרות, אבל הכי קרוב ל-100 שאפשר. והבנתי גם שהכנסת לנו כל מיני סעיפים מיוחדים, סעיפי ערן זהבי לחוזה? שערים, בישולים, סחיטות פנדל? זה נכון, אבל אגב זה לא משהו חדש. זה נחמד שעמית של כולכם חזר היום בסערה ל... לא, בסדר גמור. לא, זה בסדר, אבל זה ההסכם הנוכחי שלו. זה כאילו כבר מהעונה הזו? כן. זה ההסכם שלו, הבחור... זה היחידי מנתניה או שזה כאילו משהו שהוא הכי כזה? אנחנו מגיעים, בניהול מסע ומתן, אתה מגיע לפעמים לאיזשהו קרש. וכדי לצאת מהקרש צריך למצוא משהו יצירתי. יפה. אז זה היה יצירתיות... זאת אומרת השראה מהנהלה של גואנז'ו. משהו כזה. מי מנהל מום עם שחקנים, אתה או המנכ"ל? ניב. רק ניב. רגע, אבל אם ככה, הוא עולה לך עכשיו עוד תואפות. אני אשמח מאוד שזה יעלה לי עוד יותר. אגב, לא רק במקרה שלו, גם במקרים אחרים. והוא לא השחקן הראשון בנתניה שזה קורה אצלו. אני חשוב לי לדעת, כי דיברנו עכשיו על משהו שהוא מעבר רק לשחקנים עצמם, עד כמה אתה אומר שהתחלת מאפס, את לבנות, לא את הקבוצה, את המועדון, לא את הקבוצה. כמה חשוב מבנה של מועדון להצלחה ולמבט קדימה, להצלחה שנמשכת לאורך זמן? אם מתייחסים, תראו, קרה לנו משהו טוב שהוא גם לא טוב. אנחנו הרגלנו את הקהל, ולא רק את הקהל, שבשלוש שנים האחרונות, שמה שאנחנו עושים בגדול, נכון שיש נקודות שפל, אבל הן יותר קטנות, ובסך הכל היו לנו לא מעט הצלחות בשלוש שנים האחרונות. זה פחות טוב, כי כשאתה מתרגל לזה, אז קשה לך להתרגל, בטח בקהל של אוהדים. אבל אם אנחנו מסתכלים לטווח ארוך, אז אתה חייב לבנות את הבסיס. אם לא יהיה לך בסיס, אז יכול להיות שתהיה לך הצלחה רגעית. אבל לא תהיה המשכיות. אתה לא חושב שזה אולי אחד המאפיינים הבעייתיים של קבוצות כדורגל ישראליות?
אני עוד פעם, אני ממש... אני לא, חי... לא, לא כדי ללכלך על מישהו, לא, אני לא, כדי לא. אבל... להבין איך לשפר. לא, זה, לא, זה לא הגון שאני אשפוט מישהו אחר שאני לא ממש ממש מכיר. אתם מכירים הרבה יותר טוב, כי אתם מתחככים. אני לא מתחכך בכלל בכדורגל הישראלי. בכלל? בכלל לא. תגיד, אני רוצה לשאול אותך שאלה, יש לך צוות מאמנים מצוין, שלא התחיל אצלך, אבל הגיע אליך ועושה עבודה טובה. אם אתה שואל אותי, כשאני מסתכל על מכבי נתניה, הדבר שהוא מסתכל על השניים האלה, לדעתי הם הבסיס הכי יציב של מכבי נתניה, כמה שנים אתה חושב שאתה רוצה להמשיך עם אחר? א', להזכיר לכולם שבאמצע שנה שעברה החתמתי אותם עד סוף עונת 21-22. וזה היה כבר באמצע העונה הראשונה שלנו בליגת העל. דבר שני... יש להם סעיף יציאה? לא. אין? מגיע עכשיו בית ארושלים כזו? לא, אין להם סעיף יציאה כמו שלי אין סעיף יציאה, אין לי סעיף הפוך. כן. זה דואלי, אני לא יכול... זאת אומרת, זה עניין של מסור מתן, שאם תשבו וכאלה. אבל תראה, אני חושב... אבל אתה רואה אותם ממשיכים בנתניה, נגיד, לא יודע, עוד 5 שנים, כי באמת יש לך צוות טוב, אפשר... יש מועדנים באירופה שהולכו שנים עם מאמנים. אז קודם כל, הצוות שלנו מורכב משישה אנשים. זה לא רק השניים. זה מתחיל... או תזונאי, לא משנה מה. תחתים את התזונאית, הכל טוב. לא, לא, חבר'ה, אתם צריכים להבין. אין לי בלוש, אני מזלזל בתזונאית. אז אני אומר לך שמאמן השוערים זה הדבר הכי יציב שיש במכבי נתניה. עופר בסון במכבי נתניה זה העשור השני. הדבר היציב ביותר. מאמן שוערים, לדוגמה, אנשים לא מעריכים את זה, הוא לא מתעסק רק בשוערות, הוא מתעסק בכל המצבים. כן, אבל מאמן שוערים אין לחץ. אין קהל שיושב לו על הראש, אף אחד לא קורא לו להתפטר. אני מדבר עכשיו על השניים האלה, על השניים האלה שיושבים בפרונט כרגע. זה נכון. אתה יודע מה, אני אשאל לך שאלה אחרת. מתי אתה חושב ששי ברדה, שהוא מאמן ראוי בפני עצמו, יוכל לבוא ולקבל את מכבי נתניה? האדם היחידי שיכול לתת תשובה, מתי הוא רוצה. מתי הוא רוצה, כי הרי בסוף בסוף זה עניין של רצון. מתי הוא ירצה להיות ראשון מבין שווים, זה רק שי ברדה. אני לא דיברתי איתו על זה, כי מאוד מאוד נוח לי, התלכיד הזה, למרות שהוא תלכיד יקר מאוד. אגב, זה הרבה יותר יקר, הסיטואציה הזאת, אבל היא מאוד מאוד נוחה. אתה מרגיש מאוד מאוד נוח, וגם השחקנים עצמם, שהם יודעים שאומנם יש אחד שהוא מעל כולם, אבל גם השני, שהוא קיבל המון המון כוח, בסופו של דבר זה גדולה של סלובו, שהוא נתן לשי המון כוח. סלובו מפרגן לו כל הזמן. כל הזמן. לא רק לו. אחד לשני. הוא מפרגן לכולם, הוא מפרגן לשחקנים, הוא מחבק אותם, אבל כשהוא נשבר הגב הגמל לצורך העניין, זה נגמר הסיפור. ריאל גביה, שנה הולכים, זה היה התואר שאתה מתחיל איתו? תשמע, אם אנחנו ניקח גביה, זה קודם כל יהיה סגירת מעגל בשבילי, כי אחד האירועים... היית ב-77. ב-78. ביצדיון רמת גן, בני יהודה, 2-1, גריאני, ועוד עד מכנס, דברים שלא שוכחים. תגיד, אני... אוקיי, סליחה, לי. אחרי 3 שנים מוצלחות, אפשר להגיד, יש לכם איזשהו תוכנית קדימה, זאת אומרת, עוד 10 שנים, יש לכם איזשהו ויז'ן שאתם רואים את המועדון, האם זה מתרכז בלהשקיע עכשיו במחלקת נוער והילדים, איפה אתה רואה את המועדון עוד 10 שנים, עוד 5 שנים? אני לא רוצה ללכת כל כך רחוק, כי כשאני החתמתי את סלובו לעוד 3 שנים, אז אנשים הסתכלו עליי בתימהון מוחלט, ואמרו, אוקיי, זה עד שלא ילך לכם. וראינו שכשלא הלך, אז המשכנו בדרך. אבל בהחלט, בהחלט, בהחלט אין עתיד לשום קבוצת כדורגל בלי מחלקת נוער רצינית. כי אם אנחנו לא נעלה כל שנה בטווח יחסית מהיר, 2-3 יונס מלאדה, לקבוצה הבוגרת, לקבוצה... גם מצוין אגב אתמול. כן, זה כבר משחק שלישי שהוא... במשחק נגד מכבי פתח תקווה הוא עשה את השינוי. יש לכם גם תחרות קשה עם טוברוק, לא? התחרות... פחות. טוברוק זה העולם הישן, זה מועדון ש... אפילו כבר לא בידי הדלק האחרונים שלי. וואלה. עכשיו, האמירה הזאת שלי תגרום לאריק קצת להידלק עליי, אז הוא ייתן לי עכשיו איזה כמה חודשים בראש. אריק איזיקוביץ' אנחנו מדברים כמובן. אגב, אייל, אתה יודע שבת שירה, ואנחנו מכירים באמת את כל השחקנים, הכל טוב ויפה, אני, השחקן שאני הכי מתחבר עליו השנה במכבי נתניה, דווקא קניקובסקי. רציתי להגיד את זה. שמע, זה כל כך, קודם כל, כיף לראות שחקן כזה, שעושה את הפריצה, ושמע, הוא שחקן סופר דומיננטי. איך מבין דבר כזה, איך הגיע אליכם? המון מזל. אני אומר את זה... שייך למכבי. הוא כבר לא רשת. שילמתי עליו לא מעט כסף, אגב, גם למכבי תל אביב וגם לאקו. וגם לאקו. כי הסיפור של קניקובסקי, אני חי יותר מ-10 שנים את מחלקות הנוער. גם
כשעזרתי למכבי נתניה, אז החזקתי למעשה את מחלקת הנוער כלכלית. ואת גבי קניקובסקי, אני זוכר, עובר מהנערים של רעננה למכבי תל אביב, תמורת גלאזר. עשו שם טרייד. גלאזר השוער. ולהפתעתי, אחרי שנתיים, בנוער של מכבי תל אביב, ראינו אותו מושאל במשחק הראשון שלי כבעלים של מכבי נתניה, בליגה הלאומית נגד הפועל פתח תקווה, המפורקת, גבי קניקובסקי הושאל להפועל פתח תקווה. שנה אחרי זה הושאל לעכו. ואז התברר שיש לו סעיף יציאה ממכבי תל אביב, סעיף במחיר סביר, וכשעכו עשתה את פרפורי הגסיסה שלה בקדנציה הקודמת, בסוף שנה שעברה, נכנסנו פנימה לסעיף יציאה ממכבי תל אביב, פלוס תשלום לעכו שהיא תסכים שניכנס לזה, והעברנו את גבי אליו. אני רוצה להגיד משהו בהקשר של קניקובסקי, שהדבר היפה הוא לא, שהוא לא בדיוק אותו שחקן כמו שהוא היה בתחילת העונה, הוא מוסיף, כל חודש אתה רואה שהוא מוסיף משהו למשחק שלו, אני מניח שזה גם עבודה של הצוות אימון, והיכולת שלו ללמוד ולהכניס עוד פרמטרים, אני חושב שזה הדבר המרשים ביותר, וגם יכול להביא אותו מאוד רחוק. תראו, מכבי נתניה, וזה גם כן לא פשוט, אין בה היום מישהו מאוד מאוד דומיננטי, כמו שהיו אירן לוי. אבל בת שירה יש. כן, אבל הוא דומיננטי בתוצרות במגרש. מה, אתה מדבר על חדר הלבשה? אני מדבר על חדר הלבשה. חדר הלבשה מאוד מאוד הומוגני היום. יש לנו היום בחדר הלבשה ארבעה קפטנים טיפוסיים, שאף אחד מהם לא מנסה לגנוב את ההצגה. בת שירה הוא קפטן נבחרת. יש לנו היום את קפטן נבחרת חדש, שיחמיר, שהוא קפטן נבחרת אלבניה. יש את סטאב פיני שהיה קפטן בני יהודה. נכון, וכחלון. ודודי טירם. כחלון הוא עכשיו קפטן כי הוא משחק, ודודי פצוע ולא משחק. אבל יש הרבה מנהיגים שקטים בקבוצה. אבל דודי טירם כל החיים, במחלקת הנוער וזה, הוא היה קפטן. מוביל. הם ארבעה ואף אחד מהם, אתם רואים שאף אחד לא מנסה להיות יותר דומיננטי מאחרים. כל אחד מתבלט כשהוא צריך להתבלט. ולמעשה, אם יש לנו מנהיג אמיתי היום, זה הצוות המקצועי, וזה יתרון שיכול להיות גם חיסרון ברמה מסוימת, אבל הוא במקרה שלנו יתרון. תגיד, כמה עדים מגיעים היום למשחקי בית של מכבי נתניה? פחות ממה שציפית. כמה? אתה יודע את המספר. במשחקים האחרונים אנחנו כבר מגיעים לקרוב לאוהדים ביתיים, קרוב ל-6,000 אוהדים. קרוב ל-6,000. אתם אחרי 3 עונות מוצלחות מאוד, זאת אומרת, הקהל היה אמור לנור בהמונה. תעשו כאב לב, אני רואה אותו. תשמע, השאלה איפה הקהל? יכול להיות שיש, או שאין באמת מספיק אוהדים למכבי נתניה, למרות שרק בבניין הזה אני מכיר כמה, או שיש איזה בעיה שיווקית. דיברת על חזון, אייל, דיברת על חזון של 10,000 מנויים. לכן אמרתי, אם אני מרגיש משהו שבו אנחנו עדיין נמצאים מאחור, באותה הגדרות שהגדרנו לפני 3 שנים, זה נושא הקהל. והאבסורד הוא שבשנה שעברה, במחזורים 10 ו-11, הרחנו את הפועל חיפה ואת מכבי חיפה, והגענו לאצטדיון מלא. ואנחנו לא טובים פחות, ההפך, לדעתי אנחנו היום הרבה יותר מעניינים משנה שעברה. אפשר גם יותר להזדהות איתך. הרבה בדיוק, ולמרות זאת, קרה משהו, אני לא מצליח לזהות אותו, לא מצליח להבין, אני מאוד מאוד מקווה שהשבועיים, שלושה, החודש האחרון, ייתנו את אותותיהם, וכן נחזור לשם, אבל כבר היינו שם, היינו שם הרבה יותר מהיום ממה שחשבתי. בשנה השנייה כבר מילאנו את האצטדיון בשני משחקים, ומאז, למרות ההצלחה... אולי זה העובדה שבליגה אי אפשר לקחת אליפות. שהליגה גמורה, כאילו כבר בדצמבר. אבל גם בשנה שעברה... כמה אוהדים אתה מעריך שתביאו לחצי גמר הגביע? מינימום 10,000. יפה. אבל חצי גמר הגביע זה אירוע כדי שגם קבוצות כמו רעננה יכולות לגייס איזה 4,000 משפטות. לא, לא, לא. האוהדים צריכים לראות את השיפוט. קודם כל, היום זה שהיום יש משחק רעננה חדרה, סולדה אותה אצלי. אני רק אומר שהמטרה היא בסופו של דבר להביא אולי לא 10,000, אבל שאותם אנשים שהם פוטנציאלים להגיע לחצי גמר גביע, אבל לא רק פוטנציאלים, אני רוצה להגיד לך, יש קבוצות בישראל שאתה יודע שהם... בני יהודה. נכון. שאתה מביא פתאום 10,000-16,000. אבל יש קבוצות בישראל שאתה יודע שיש להם המון קהל. מכבי בית ירושלים, מכבי חיפה, קבוצות שיש המון המון אנשים. פה זה קבוצות שצריך לחנך קהל, וצריך להביא קהל, וצריך למשוך קהל לתוך המועדון. אבל הקהל חזר לנתניה. נתניה זה עיר צעירה. צעירה? כן, עם הרבה אזורים חדשים וזה. בואו נקרא... הילדים לא באים. בואו נקרא לילד בשמו, חלק מהקהל לא אוהב שאני אגיד את זה. יש בישראל 3 קבוצות שהן רמה אחת. הן רמה אחת מעל כולם. אגב, נתניה לפני 35 שנה הייתה
הקבוצה הארצית. חלק מהקהל היום זה שאריות מהתקופה ההיא. בנישל. כן, יש בסך הכל שלוש קבוצות שמרציות, גם הפועל תל אביב וגם הפועל באר שבע, שלפעמים מביאות כמויות, הם לא, אין להם פוטנציאל יותר גדול משנתן. ההפך, אני חושב שהפוטנציאל שנתן יהיה גדול משלהם. אבל נכון להיום, הפועל באר שבע, בזכות ההצלחה הפנומנלית שהייתה לה בשנים האחרונות, היא מצליחה למלא את האצטדיון, והפועל תל אביב, שזה קהל מסוג אחר לחלוטין, אין דבר כזה בארץ, יש להם את הבסיס שלהם. קהל ברנג'אי. כן. קהל נישתי, סליחה. ולכן, כדי שאנחנו באמת נוכל להגיע לסיטואציה הזאת, צריך לקרות משהו עם מישהו, עם אורי קופר של, של הקהלים, כן? האנליסט של הקהלים יוכל לתת לי את הנוסחה, אני מוכן לכל בוגר של הבית ספר. אני חושב שצריך לתת להם תקוות. הוא מצליח. לא, הוא מצליח מאוד. השאלה אם זאת תקרת הזכוכית של מכבי נתניה, זאת מקום שני, לא יודע, להגיד לך, חצי גמר גביע, אולי לזכות. מקום שני, אבל מקום שני זה לא דבר מרגש. אצטדיון מלא מרגש. אני מוכרח להגיד לכם. אתה צודק, אני גם חושב. בטח שאתה ב-20 הפרש ממקום ראשון. אני מוכרח להגיד לכם, אם נצליח למלא את גביע, אם אצטדיון מלא עוד יותר מרגש. זה לא יקרה. אגב, גביע מרגש יותר מאליפות. זה קבוצות קטנות. גביע, מפעל הגביע. מפעל הגביע זה פיקים מרגשים. אני מסכימה, אני יש משהו בזה. אני גם בתור. חוויתי כשחקנית, לזכות בגביע, יש בזה משהו. אבל תראו, באר שבע עשו את זה. הפועל תל אביב שזכתה עם ערן זהבי בצדי. באר שבע עשו את זה. זה היה פיק יותר גדול. בחמש שנים האחרונות, באר שבע עשו את זה. מקבוצה עם לא הרבה קהל, בווסטר מביצדון פח. אבל אני מאמין ש... עברו את סטדיון לזה, פתאום גם הקהל. אז אני מוכרח להגיד לכם, מזלזלים בפוטנציאל של באר שבע. באר שבע כל השנים, גם בשנים הפחות טובות שלה, מילאה את וסר מיל. יש לה פוטנציאל של קהל. זה נכון שהיום יש כבר קהל אחר שמתחבר לבאר שבע, בגלל האיכויות בשלוש שנים הקודמות. אבל גם בשנים השכונות של הפועל באר שבע, אגב, זה נכון לכל קבוצה. תתמודד על הירידה, תמלא את האצטדיון. יש לי שאלה לשחק. מי היריבה העיקרית של מכבי נתניה מבחינת אוהדים? כלומר, העיר נתניה נניח, לא כולם עודים את מכבי נתניה. לא, מכבי חיפה. בנתניה, זה מה שמעניין אותי לשאול. אם יש קבוצה שיש לה קהל בכל מקום בארץ, זה ביתר ירושלים. לדוגמה, אתמול הגיעו 2,500 צופים של ביתר ירושלים, אני משוכנע שמרביתם נתניהו. משוכנע. איפה קיבלתי את החותמת לזה? כ-700-800 אוהדי ביתר ירושלים קנו כרטיסים ליציאי מכבי נתניה, ולא נתנו להם להיכנס, ולא הייתה השתוללות. אם זה היו חבר'ה שהיו מגיעים ממקומות אחרים, אני סביר להניח שהיינו צריכים להתמודד אתמול. אתם הייתם, הייתה לנו כותרת. ואני נותן לכם עכשיו, הם התפזרו בצורה יפה, לא מעט אנשים, וזה אומר, לביתר ירושלים יש באמת כמות גדולה גם בנתניה. זה שמכבי תל אביב משחקת בנתניה, לא עושה לנו טוב. גם לא למכבי תל אביב. ואני אשמח מאוד שהצטדיון... אז אתה הולך לעזור לבלומפילד לשחק את זה. במקרה אני אחד הקבלנים שמבצע שם אחת העבודות. איפה זה עומד? יש לך גודלת. אנחנו חתומים על סודיות. אני אעזור לך, זה לא יקרה בספטמבר, נו? ואיזשהו ספטמבר זה יקרה. אם יש דבר שצריך לקרות ומהר, זה שמכבי תל אביב תחזור, זה בטח ובטח. אבל אז אתה בוא לך רעננה, תיקח את כל העודים. כן, זה הבעיה. אנחנו יכולים לסיים את הרעיון בלי לדבר כמובן על ערן לוי. אתה רואה מה קורה איתו, שהוא יורד לליגה הלאומית, הפועל קטמון גם שם, לא סיפור הצלחה בינתיים. כאילו, איך אתה, אתה יודע, זה אחד השחקנים, אז איך שזה נגמר, הייתם מאוד מחוברים, נתניה בטח שהייתם מחוברים. ערן לוי, לצערי הוא גרם לעצמו, אבל לא הגיע לו העונה הזאת שהוא חווה, כי הוא נשמה ענקית. מי שמכיר אותו מקרוב, ערן לוי זה אדם שקל מאוד להזדהות איתו, כי הוא מתחבר לאוהדים ומתחבר לשחקנים. הוא מלך חדר ההלבשה. הוא יראה שחקן שיש לו נעל קרועה, הוא יקנה לו נעליים. זאת אומרת, קשה לה... אז איך מגיעים אחד כזה לצעקות בחדר ההלבשה בסיום עונה? מעולם לא היו צעקות בחדר הלבשה, כי מעולם לא נכנסתי לחדר הלבשה. לא יודע, בחדר המנהל, לא משנה. גם זה לא הגיע לצעקות. כי בסך הכל נפגשתי עם ערן לוי בארבע עיניים, שלוש פעמים בכל החיים שלי. אבל הפגישה הכי חשובה הייתה בשעלי העונה, שהוא מבקש חוזה וכן חוזה. ערן לוי, הבעיה היחידה והעיקרית, ולדעתי גם הרסה לו את הקריירה לאורך כל הדרך, זה שבשלבים מסוימים הוא מתבלבל. וכשהוא חשב שהוא יותר גדול מהמועדון, נגמר הסיפור. עכשיו, סלובו לקח לו זמן להבין את זה, אבל ברגע שסלובו, סלובו הוא באמת,
הוא מקבל החלטות, הוא לא ישראלי. כן. הוא אירופאי, נשאר, ולשמחתי הרבה. והוא היה סבלני וסבלני וסבלני, אבל ברגע שהוא במחנה האימונים הבין שיש לו שחקן בקבוצה שהוא חושב שהוא מעליו, וזה נגמר הסיפור. אבל זה היה כמעט עונה שלמה שהוא סחב איתו, אם אתה אומר זה היה במחנה אימונים. לא, לא מדויק, כי בינואר הוא ביקש שנחדש איתו את החוזה. נכון. ואז חידשנו אותו את החוזה. לחוזה לעונה אחת. חידשנו אותו, אבל הייתה גם אמירה שלי, שחידשתי אותה אחרי 3 שנים פעם נוספת, אמרתי לו, אירן, כל עוד סלובו ושי רוצים אותך, יש לך חוזה לכל החיים במכבי נתניה. אבל אני לא יכול להרשות לעצמי עם הרקורד שלך, להחתים אותך לטווח ארוך, כי יכול מאוד להיות שאני אגרום לך נזק. אז כך בחשבון, אתה לא צריך להיות מוטרד. ביקשת שנחדש את החוזה, עכשיו מחדשים לך כבר עכשיו לשנה וחצי את החוזה. שבועיים, 3 אחרי זה, הוא באיזשהו מקום התעורר, ואמר, רגע, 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 רגע. למה זה חתום לשנתיים וזה לשלוש, ואני רק לשנה? ופה התחילה בעיה שהתפוצצה ב-30 לאפריל, בסוף המשחק נגד ביתר ירושלים הקודם, 4-1, כן. שהיה מבחינתי סי מקצועי כן. מטורף לחלוטין, ובבת אחת הוציא לנו את כל האוויר באותו ערב, זה לדעתי גמרנו את העונה. אותו אירוע עם אירן לוי ב-30 לאפריל גמר לנו את העונה. אני מזכיר לכם, חטפנו מאז 3 פעמים בראש. זה היה אירוע פומבי? יכול להיות. לא, אני אגיד לך, אני זוכר שעשיתי עם רן זהבי, סלח לי, אני זוכר מי פה, במוסף לשבת, רעיון, שהוא אמר, אם מכבי נתניה לא תנו חוזה לעוד עונה אחת, אני לא נשאר. זאת אומרת, הוא כבר נתן את הרמיזות, רמיזות עבות מאוד, ואולי לא הקשבתם לזה. זה היה במוסף שבועות, זה היה כמה שבועות לפני. לא, זה היה בדיוק, זו אותה תקופה. זו אותה תקופה, יכול להיות. הייתה בדיוק אותה תקופה, ואז קיימנו איתו שיחה, הסברנו לו את מה שהסברנו לו, היינו משוכנעים שהוא מיישר קו, האימונים התחילו כרגיל, וחשבנו שדיה יעזור אותנו ורן יישאר, וכך גם בנינו את העונה. ולצערנו, במחנה האימונים זה התפוצץ בצורה לא נעימה, כי ברגע שסלובו נפגע ברמה האישית, זה נגמר סיפור. זאת אומרת, אני הולך עם שני אנשים, אני הולך עם המנכ״ל ועם סלובו, ונותן להם את כל הקרדיט. ברגע שמישהו מהם מרגיש לו נוח, אי אפשר להתקדם. מי אתה רוצה בהגרלה ב3.5? את מי שנוכל לעבור. מה זה מכבי תל אביב? את מי שנוכל לעבור. השאלה אם המכבי תל אביב אומרת. מכבי תל אביב, לא, אני יכול לך, דיברתי עם שחקנים, האחרונה שהם רוצים זה מכבי נתניה. ברור. תשמעו, אבל בסוף זה משחק אחד, ואני מזכיר לכם. רק מתאים שהם ייפגשו. לא, אני אומר, אותי לימד אריק זאבי פעם לפני הגרלות באולימפיאדה, אומר, נדע אם אתה רוצה לזכות במדליה, תזכרו בסופו של דבר את כולם. אז תפסיד פה, תעשה, להפסיד לפעמים בגמר, זה יותר מבאס אפילו להפסיד מחצי גמר. זה נכון, אבל עדיין, וזה הקסם של הגביע, העלייה הזו לחצי גמר נתנה לנו עוד 5 שבועות של תשוקה. ואם נעלה לזה, זה יהיו עוד פעם 5 שבועות כאלה. זה תשוקה נהדה, אתה יודע, אתה מדבר עם הקהל, הקהל, האנרגיות נפלאות, אתה רואה? טוב, כי את הליגה כבר סיימנו בדצמבר, אז מה נשאר? לא, אירופה. אירופה זה... טוב, יאל סגל, אתה יודע, עשינו לך ממש פה כמו עמוס נטינגר, חיים שכאלה. ממש. אבל היה מאוד מעניין. וכל הכבוד לכם על העונה הזו. אנחנו נהנים לראות אתכם, ושמח בשמחות. רק בשמחות. על הכיפק. תודה רבה.